סיכום. סיכום. סיכום לשיעור מספר 7, בתס, חלק ת', עמודים תשמ"ג, תשמ"ד. מה למדנו היום? היום למדנו עניין מיוחד שהוא בניית הנקבה. באות מ"ג אנחנו נלמד את מה שלמדנו פה בשבעה שלבים שזה קרה. ונראה שלנקבה יש שבעה שלבים עד שהיא נהיית גדולה ויכולה לבוא לזיווג, להולדה. וכל הבחינות האלו, הוא מצמצם לנו אותם פה ומספר לנו איך נקבה נהיית נקבה. זאת אומרת, זה נכון לגבי כל אישה, לגבי כל הבריאה כולה, לגבי המלכות, לגבי כל מקום שאנחנו רוצים לבנות צד של נקבה, אז זו הצורה הנכונה לבנות נקבה. מה הוא אומר? איך הנקבה בנויה? קודם כל היא צריכה להיות קיימת. אחר כך את הקיום הזה צריך להעביר עוד שלב שהיא תוכל לקבל את התפקיד המיוחד לה. אז זה שני שלבים. כשאנחנו אומרים שהנפש, שזה המלכות, הרי רוח זה זירנפין, ונפש זה מלכות. אז כשאנחנו אומרים שהנפש זה מבחינת הגבורות, אז אנחנו רוצים להבין מאיפה הגיעו הגבורות האלה, שאנו כבר קיבלה אותם, ובזכותם נהייתה הנקבה. כי הרי אומר ככה, הזעיר אנפין, הוא קיבל בדעת שלו חסדים וגבורות. למה? כי הוא עלה למעלה וקיבל אור גם בשבילו וגם בשבילה. אז יש בו גם צד זכר וגם צד נקבה, כי חסדים זה צד זכר, וגבורות זה צד נקבה. עכשיו הוא קיבל גבורות בשבילה, כי זה התפקיד שלה. אז הוא צריך להסכים להעביר את התפקיד הזה אליה. בהסכמה הזאת של להעביר את התפקיד אליה, זה מפריד ביניהם והם יורדים כשתי בחינות נפרדות. זאת אומרת שהאדם עצמו נפרד בעולם לשתי בחינות, כמו מוח ולב, כמו זכר ונקבה, כמו תכנון והוצאה לפועל, כמו ראש וגוף. אז הבחינות האלה נתחלקו לשניים. איך הן מתחלקות? זה מה שרוצים ללמוד היום. איך נהייתה נקבה? עכשיו, איפה מתחילה הבעיה? שהיא נקראת גבורות, ואומרים שהוא נותן לה גבורות גם במצב הקטנות שלה. ואז זה בעיה, כי כשהיא קטנה, היא עוד לא ממש נקבה. מתי היא נקבה? כשהוא מוכן לנסר ממנו את הגבורות, את עצם הגבורות, ולתת לה. אם הוא נותן לה רק הערה מהגבורות שיש לו, אז היא עוד לא נקבה ממש. כשהוא נותן לה את עצם הגבורות, הוא אומר, אוקיי, זה כבר לא התפקיד שלי, זה התפקיד שלך, ואני זזתי מהתפקיד הזה, זה התפקיד שלך, אז היא הופכת להיות נקבה שלמה. ולכן הוא נותן לנו פה הבדל. הוא אומר, באמת לא ברור לי איך כתוב שהוא נותן לה גבורות בקטנות. הרי גבורות זה העצם שלה, הוא אומר לא. אז במילה גבורות זה מילה, הקבלה היא שפה קצרה. אז כשהוא אומר שהוא נותן לה גבורות, הוא אומר תבדיל. יש מושג שנקרא הערת הגבורות, ויש את עצם הגבורות. אז בקטנות הוא אומר, הוא נותן לה הערה מזה. מה עושה הערה? מה עושה הערת הגבורות? בשביל מה צריך את זה? כי רק ככה יכולה בכלל להיות קיימת. זה כמו שנותן לה איזשהו טבע, אבל שעוד לא בא לידי ביטוי. לכן אין הבדל משמעותי בין זכר לנקבה כשהם קטנים. הם כמו אח ואחות. אבל אם היא כבר גדולה, אז מה זה גדולה? שהוא ניסר את הגבורות שלו ונתן לה. כשהוא מנסר את הגבורות שלו ונותן לה, זה יכול להיות רק עם זיווג. זיווג מיוחד שעוד לא למדנו מהו.
אבל צריך, זה צריך לעשות בזיווג מיוחד. וזה נקרא עצם הגבורות. מה זה עצם הגבורות? אותן גבורות שהוא קיבל, חסדים וגבורות, הוא מנסר מעצמו ונותן לה. עכשיו, אם היו אצלו הגבורות, אז למה הוא לא היה נקבה? למה אין לזכר רחם? אז מה התשובה? כי זה לא עצם אצלו. זה רק התקללות. אבל כשזה בא לנקבה והופך להיות עצם, אז היא הופכת להיות נקבה שיכולה להוליד. יש פה עניין מאוד מאוד מורכב, שאיך נקבה תוליד? הרי הולדה זה כמו יש מאין, זה כמו צד הבורא. אז מה הוליד פה? אז התשובה היא שכשהבורא הוליד, הוא לא היה צריך נקבה. זה הולדה רק מזכר. כשהבריאה צריכה להוליד, אז יש נקבה שמיוחדת לבריאה, שזה שעשה אני כרצונו. כמו הרצון שלו באינסוף, שזה המלכות, עשה אותי את הנקבה, כמו הרצון שלו שיצא יש מאין. וזה צד הגבורות שניתנים במיוחד למציאות הזאת שנקראת נקבה. מה זה המציאות שלה? שיש לה רחם. מה זה הרחם הזה? אני לא מדבר על משהו גשמי, כן? מה זה יצור נקבי שיש לו רחם? הרחם הזה, כשהוא יכול להיות סגור ויש לו את הכוח לעבר את צד הלובן, צד העזרה, כדי להוליד את שמות הצדיקים, אז הוא תקין. אם לא, הוא לא צד נקבה. אז אסור לעשות איתו זיווג. אפשר לעשות, אם עושים איתו זיווג, כשהוא לא צד נקבה, מה שיוולד זה רק בהמות. זה לא דבר מתוקן, זה בלי אמונה. האמונה, האמון הזה, איך הוא נקנה? איך קונים את האמונה הזאת שיש לה נקבה, כמו באור חוזר המלביש? רק על ידי התמסרות מלאה לתפקיד של הנקבה כנקבה. וזה תפקיד לא קל. למה זה תפקיד לא קל? כי היא צריכה לומר, אני מבטלת את עצמי לגמרי, כלפי הזכר שלי, כמו שנלמד בבחינת עינין, שכל כולה, כל עיניה יפות, אם היא רק עיניה כלפי בעלה. אז אם כל עיניה בריאה, רק כלפי הבורא, ולא כלפי דבר אחר, אז היא נאמנת. אם לא, היא לא עושה את מלאכתה. הרי את באת לגלות שמותה וכינויו. אז אם לא נאמנת כלפי בעלה, אז היא תוליד את עצמה. אז כשאין לה את הבחינה הזאת, היא לא נאמנת. אז לכן, איך בונים את הנקבה? אז בואו נסכם את זה. נקבה נבנית על ידי נסירת הגבורות מהזכר, וניתנים לנו כבר. דומה קצת לצמצום. דומה קצת ליש מאין. ואז הזכר נשאר כזכר, והנקבה כנקבה. צריכים לעשות ההפרדה הזאת. וההפרדה הזאת פה בינינו כבר דאצילות היא מאוד מאוד מיוחדת. ובאמת זה תהליך שלם שנלמד אותו בעיקר בחלק תתוו. אבל היא נסרת ממנו ונהיית יצור עצמאי. שעכשיו היא צריכה לעשות עבודה. מה מבטא אותה כיצור עצמאי? שהיא יכולה להוליד, לבטא את צד הזכר. מה נותן אפשרות לבטא את צד הזכר? שאני מאמין ביחד. ואיך אני יכול להיות ביחד עם הבורא? רק אם אני יש לי אמונה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. בשיעור זה אנו לומדים על ההבדל, עוד פעם, סיכום בנקודות, בשיעור זה, 7 בחלק ת', אנו לומדים על ההבדל בין מצב הקטנות שלנו כבר למצב הגדלות שבה. נקודה שנייה. נוצרה קושייה כאשר נאמר שגם במצב הקטנות היא מקבלת גבורות, והרי גבורות זה עצם המלכות, ואת זה יכולה לקבל רק בזיווג, ובקטנות
אין לה זיווג. אז כיצד היא מקבלת את הגבורות? נקודה הבאה. בקטנות היא מקבלת רק הארת גבורות. וזה עדיין אינה, לא מכשיר אותה להיות נקבה שיכולה להוליד. וזה ניתן ללא זיווג. נקודה הבאה, נתינת עצם הגבורות ניתנים בזיווג על ידי נסירת הגבורות מהזירנפין ונתינתם למלכות, שבזה היא קונה את היסוד והרחם שלה כדי לעבר את נשמות הצדיקים. נקודה הבאה, את בחינת הגבורות האלו מקבל הזירנפין בבחינת אחים בכורים. ורק לאחר שיורד למקומו, נותן לה בשלב ראשון הארת גבורות לקטנותה, ובשלב שני עצם הגבורות, ואז היא יכולה לעבר את נשמות הצדיקים. עד כאן היום, תודה רבה.